שלום, אף אוזן גרון, תתחדשו על המוניטור החדש, מוניטור של פיליפס. כפתור ההפעלה נמצא פה בצד שמאל למטה. לאחר ההפעלה, לאחר ההדלקה שלו, כל ההפעלה היא בעזרת המסך מגע. כאשר אנחנו רוצים לשנות משהו במדידה, אז אנחנו או לוחצים על הפרמטר ואז נפתח תפריט של פרמטר, או לוחצים על הגל ואז נפתח תפריט שקשור לגל. פה בצד ימין יש כפתורים מהירים שבעזרתם ניתן לשנות את התצוגה. למשל, הכפתור הזה עם המסך מאפשר לשנות את התצוגה ליותר גלים או למספרים גדולים, איך שאתם רוצים. הוא נדלק על מסך 5 גלים. בכפתור השני עם הגרפים יש אפשרות לראות את כל ההיסטוריה של החולה. לחיצה עליו מאפשרת לראות את ההיסטוריה ב4 לשוניות, או רשימה של אלארמים, או היסטוריה בצורה גרפית, או רשימה של המדידות לחץ דם, או טבלה נומרית של כל המדדים. אז במידה ואתם רוצים לרשום או להיזכר אחורה מה היה, תיכנסו הנה. חזרה למסך ראשי, תמיד לחיצה על ה-X. הכפתור עם הפעמון מאפשר לראות את כל ההתראות בצורה מרוכזת. יש לכם פה את כל הפרמטרים בלשוניות למעלה, ויש לכם פה אפשרות לשנות את העוצמה של ההתראה. אנחנו למשל לוחצים על איזשהו פרמטר, לוחצים על הגבול, משנים או עם החיצים על המסך, או בעזרת הכפתור פה בצד ימין, ומאשרים. חזרה למסך ראשי, לחיצה על ה-X. בחלק התחתון יש אפשרות להשתיק אלארם בעזרת הכפתור הצהוב. האלארם מושתק או ל3 דקות במידה והחולה יצא מהגבול של ההתראות, או במידה וניתקתם איזשהו פרמטר, למשל מדדתם סטורציה, הנחתם את הסנסור הצידה, המוניטור צועק SPO2 סנסור אוף, לחיצה פעם אחת על סיילנס והוא ישתוק עד הפעם הבאה שתחברו את הסנסור מחדש. הכפתור הכחול מאפשר מדידת לחץ דם, לחיצה ראשונה עליו מתחילה את המדידה, לחיצה שנייה מפסיקה את המדידה. במידה ואתם רוצים לעשות מדידות חוזרות, אתם לוחצים על הפרמטר לחץ דם עצמו, ואז בצד שמאל באמצע יש לכם אוטו אינטרוול. באוטו אינטרוול אתם בוחרים למשל מדידה כל 30 דקות, סוגרים את התפריט, ואז יהבהב פה המילה פרס. למה? כי צריך ללחוץ על הפעם הראשונה כדי להדליק את המדידה החוזרת. אז נלחץ על הכפתור הכחול למדידה חוזרת, ואז נראה פה על המסך חץ מעוגל ולידו המספרה 30. למה 30? כי בחרתם לעשות מדידה כל 30 דקות. בחלק השמאלי יש את כל החיבורים. יש פה חיבור אק"ג, סטורציה, לחץ דם, טמפרטורה, ובחלק התחתון יש את המודול של ה-Entitled CO2 לחולים מונשמים. כל מה שצריך בשביל להפעיל אותו זה רק ללחוץ על הדלת הקטנה כלפי מטה ולחבר פה צינורית מתאימה ולחבר אותה למערכת הנשימה של המטופל. בהצלחה. איפה אני סוגר?